אם זה לא יעניין אותך, אז אני לא אקח את 100,000 שקל האלה. יופי. תגיד, אתה חושב שאתה הכי עשיר בבית ספר? אני לא חושב, אני אומר. אז אתה טועה. אני הכי עשירה בבית ספר. רגע, זה לא היה סיפורים מעניינים, תחזור את הכסף מיד. נו, אז הצלחת, יופי. עכשיו תוכל ללכת איתנו לקניון סוף סוף? ברור, אבל לפני זה אני חייבת להשוויץ לכולם על כמה שאני עשירה. כולם הולכים להתנהג אליי יפה, ולא להתנהג אליי לא יפה. תוכנית טובה. בהפסקה. כולם לפנות את הדרך. אז תגזים. אני לא מאמין שאני אומר את זה.